נכון לקרקש את הטובת השמל, ומאוד היחס כאלה, נהירים כסתו השמל. שלום בכל דבר, נשמח. אז לקו ברוח, יש לנו משתה פישות. תומן, לרגע זה 15 חודש מתחילתו. כל הצדיקים מלכים מאחור, ויש משהו בעוד כמה חודות במתחילת השמל. נחל נובע מקרח מה סיפור. אני מזמין את מילה לצלה עליהם ולצלה עליהם ולצלה עליהם ולצלה עליהם ולצלה עליהם. כל נראה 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 דימי נראה הרי צורה שאין אני כך מוכנים וזה כך מוכנים וזה כך מוכנים וזה כך מוכנים וזה כך מוכנים. מי יחתום לדוד שמה אני כחוסיתי בו חמר, לבינוי ובינוי יצאתי בסיבל הולכות. מי קדושים אשר לבוא עצמה ותראי כל חפתי בו מלכת וזה כך מרבה. מה לעשות נסכמים מדם ובלנסת שמוצא מן רול ספר צבאי. הדיני מן יוצר קבר ועשי יחתם את גורלי. חבלים נופל לבני, נופל לבני, מין אף נחלות של צבאי. אבל חסד דיני אשר יעוצני אף לילי סיסורי ולגיסי. שיב ויציאה דיני לנגדית ומיעית כי ממיני בא למועית לכם שמח לפי. ברקל כבדי, אף רצורי, יש כאן הבט. היא לא התעזרו נפשי לשאול, לא ציתן חצי כפה לגרוי שוחץ. לא יודע אני ערך חיים, צבע, שמח חצי כנכו, נעימת במינכו הנצח. אלוהים משכיל, אשרי נשוי תשע, כתוב בתורה, שאתם לא יחשב את דיני אלי הרבוין. ואין מלו, וחיים מלו, יהיו. תחרש לי בלור עצמאי בשעה גוצי. כל היום, יומם ולילה, בדולי, ידר נפרח לשדי, בכל בני קיץ, סלו. חצי הידי אחו בביני, לחצי סלמר, תהיו הידי עלי תשועי לתלוי. פעתון הסוס רבוין, חצי סלו. עזוי, סיס בלל, כל חצי די לך לרץ מצוי. רק לשתף מים רבים, אלו בלי הגיעו. עצור ססור לי, מי צרצי צרני, לא נעי, בלט, עצב אני עשה לו, אז כלכו, וערכו בדרך חוץ אלך, מי עצור אליך עיני, אל תהיו כסוס כפי הדין, הובין במצר כמו נעשה אני אדיוין, לבלם נעשה לו בנתן קרוי ואילכו, רבים הם מחריבים לו ראשו, והביתך בדינוי, חייצד יצא בבנו, שמחו ודוינוי, וגילו צדיקים, מהר נינו כל ישר אליהם, למ נצח מזמן, ובשרי משכיל אל דול ביום, ראוי מלטי הוא הדינוי, אדיני נשמרי ובחיי ובשר בעולה וצועתי כדי ובנפש שבו אדיני יצעדנו על ארץ דבוי כל משכבוי ופרח ובקוליוי אני אמרתי אדיני חנני לכה נפשי כחתה סלוף ויבי אמרו רע למעשה אמוס בבת שמוי ואם בלי רואית שמדבר ובלי לבית אדיני ומצא לבות לדבר יחד אולי אצלך שיהיו כל סעני אולי יחשבו רע לי דבר בני על נעסק בוי ואשר שמה ולעסק לכם כמי ששילמי אשר פתח בוי אכשר ופתחתי בוי אבל לחמי הגדילו עלי אוקיי ועדו אבני, חנני וכמיני מאשר מולכם, וזה שבעת פתקי, חבץ רבי, כי לא יהיה לי עולי עולי, ואני מסוימי כמו חבי, ואתה ציפי נלף ונכון לגרום. מרוך אדינוי אלי אי אצרוי, מי הועילום, ועדו אי גרום, ומי ואומי, למ נצא יח, משכיל את בני כבר, כרגל תערג אלפי תמויים, אין נפשי תערג אלפיים, ומאו נפשי לאלוהים, זה אלפיים נפשי כבי וערב את אלוהים. אוי, סולדים עושי לך, מיומם אלי לא, ואמר אלי כל, איי, איפה? אלה יש כל עובד שכבו מנפשי כבר בסוף הדברים בית סלוהים וכל עובדו מסלוהים נפגג מה יש לך הרי נפשי כבר תהיה מי עולוי אוי חילי ללהים כאוי דעידנו שעוד אוו אלוי היי עולוי נפשי יש כבר על כנס כל חום מהיר צחתם את הרמנים מנהר מסור ואולי וכל נצינה וכל משפלך ובכלך עולי עברו יאי ממה צווי הדיני חסדוי ואלוי אשר אוי מתחילוי למחיוי עמדו אלי סלוהים משחפה מנמה כדי ללמי ולצח בעצמי סי, חייפוני צויר אלוי, ואמרם אלי, כל עיין עיין ואיכו. מה תפתח אחרי נפשי מטה מי אלוהים ולגלגים, כי אוי תרדן ישוי, אי ואי ואי ואי. אל תצייח, אל תשרת לדומים מספר. מי שלא יחשור ויש מרוס, הבית לעם ישראל. אל תילני מי בי, אלוהי ממס וממי תשכבני. אל תילני מפרע לב וזמן שאתם ממשעיני. כי אני ערובר לנפשי עבורו אלוהי עזים. שלא ולא חצי אדיני, בלי הרבה נראה זו מכוננו, אורו לתורת יוראי, ואתו אדיני אלוהים צבאי צבאי ישראל, חוקצי לפני כל הגויים, אל תחרן כל בבריר ונסלו, ושבר אלינו מחבלה וכנצב בעיר, הנה ביעון מסיים חלבוס בסבסוסים כמי שמיעה, ואתו אדיני תספק למי, כלעג לכל גויים וזה לבת שמר וכאילו הם מתגבי, שייך עזר.
تصديق مني كل هني أنا مش راضي هذا أجن تنش كتو عمي أنا هم بره راضي ماي ما تاني راضي ماي هذا صبي ما تبغى تقول سامي ولا تبغى جاينا من ولا قال لي ما قال لي بيني ما بدي أقول كل هم ما يشيل بيا قبل نفسي خارج سلو بيا شو بقول عرب هم ما قال لي بيا هم يعني أنا خلي ملاي يتبع بعينه أنا أشوف زيف مرة نين بقول خاطر خاطر تي هو يجي مسقبلي من تبين تقولي روزي إلى فاز ميرا هم مسقبلي لم نتاق على يدك سنة صف مطلب قيلي للهي معزاكا قيلي للهي هراتيني لي بهم ترسي هذين ايدي راش لدي ليلة نقلو بلا تفق مئانا هنا غنبتشي اذكرا للهي مئهم ايو اخصي هفتي صادي صوفي سلو مصرش من رئيس عيناي نفعمتي بلاي هذا بيك حشفتي ومن مستدم شنا يسويلو مم اذكرا نجينا سيبا ليلو عين يبو بي اطيها بي حق اسفوحي قالوا عيومين اذنا حضيني بلا يزيل لو تصي صوي ואת לא נצח, סבוי, כלומר, דוי מרו לדר ולדר, שוכח על הישראל, אם קופץ בפלאה מהוצא לו. לא אמר לך לצאי, שאינו את המין הריון, את כל מה עלי ליו, את כל מה מקדמתי לחוק, והגיצי בכל כל עליו ועלי ליו, שכל שיחוק, ועם בקודש דרכו מין, דרכו מין גדול, כלים, עשו אלה ספל, ידע עשו ועמים, חוזרו, ועדו בזוי, עמך בני, יעקב בקודש, שפסלו, לאו חומיים, אלוהים, לאו חומיים, יחילו, אפר גדול, צלימי, דר מומיים, עבית, כל נסנר שחוקים, כל רן חוב הגלגל, אה, אל תהיו מוקים כבל, לא בצוב הדירה של הורד. ויום דרכך, ושברכו במים רבים, ועין כבי שיכול אני יודע, נחיסו כצוין עמך ביד מי שבית המכוין. אפילו למוישה, איש בו אלוהים, אדוני מעין אחרי שלנו מדי חודר, ותרם הרים ילדו, יתלו דובתו חלל, וצייבל, מעילון עד אילון אחרי, ושבנו של תקום אתם יחשובו בני אדם, כי אלף שנים בעין הבקרים עצמם כאוויר, והשמורו בלויו, תרמתם שנו יהיו בביקר כחסי חלק, בביקר יוצאת בכל הפער, ושאנם באחר ברמת שמן אמרנו, שתו עבין עשינו לנגדך, על מנו למות, תכל ימנו כאן יחשבנו, לינו שלינו כמי הגה, כמי שנעשינו בהם שבעים שנה, ואם מגבליים שמיינים שנה, והבאה מרמוד באובן כגש, ובאות ספר שמיני אופה. מי הידיעה איזה פחר יותר עשרת, ולכי ועשרו יעד בנוסחו. נמנה את עמינו כנדע ונביא לבב חכמו. שבו עדינוי עד מסעי, לינוחן על עבודך. שבעינו בבייקר חצפו נרננו ונצמחו בכל ימינו. שנחינו כמי שעיני שלנו שינוי שרוי נורחו. כראין עבודך פרעו לחבן, זרבו על בניהם, והיא נוי עם עדיני אלוהינו עלינו מעשי ידינו, פנינו עלינו מעשי ידינו פנינו. חיידו לעדיני כתבו בשמי ידיעו, ועמים אלי ליצאו, שיר אלוהי, זמר אלוהי, שירו בכל נפלאיתו, וישראל אלוהי בשם בבשוי, וישמח לנו בבקשה אדוני. ירשו עדיני ועוזי, בבשו כונם תמיד, וכור נפלאיתו, אשר אוכלו מקצר משפט יקים. זה אבאום עבדי בני יעקב והרו, הוא עדיני להינו בכל האורס משפטו. דבר לא עיון בריצי ולחבר, אשר יכול לעשות זה, אשר יכול לעשות זה ברחום ושבוי, שאי יצחוק. שאי יצחוק. ויעמידו ליעקב לחי, לישראל בריצי לאון. ואימר לך, תנס על עצמנו, אני חבר מהרצחם, ויצחם את מזה מצחוק, ומה זה גדם בו. ויצחו מגל גוי, ממה לכל עולם אחר, ואני יחד עם נשכם, אחד עם נשים. עד יגעו במשרוי בלין גאי, ויפרו רעוב על האורת, כל מתי לחם שבור, שולח לפנים איש לאבן נמכר יוסף, עינו בכבל רגלוי ברזל בעון נפשוי, עד עיז בוי דבר לא ימרס עד ימר, חוסרו. שולח מלך ואת יראיהו, משה נעמים ויפתחיהו, שמה ידינו ויסוי, משה בכוון קטינוני, יצור שרוז בנפשוי, יסקנו יחקים, ויבי ישראל מצרים, ויעקב גור בארץ רם. ויפר עצמי מועיד, ויצא מהם מצרוב, הופך ליבם לצמי עמוי, נקל בעבודו, ורח משה עבדוי. הארון אשר בחרבוי, כמובן דברי יסוי סוף, ומפסים לארץ רם, שולח חשך ויחשיך ולמר לסברוי, ופרח עצמי מהם מלא דם ואמסת סגלותו. שרצצון צפר דעים מחדרי מלכיהם, אמר וערב תינים מכל גבולו, נוצר נגיש מהם מרוד אש לבית ברצון, כך גם שנינו נעשה משבר עץ גבולו, אמר והרבה ואלק ונצפור, ויאכל כל עץ בארצון ויאכל פרי יד מסום, ויאכל בחר בארצון ראשית לכל עינם, ויצא מחצוף בית זכות, עין בשבתו כשל, צמח מצרים מציצום כנפל פחדם עליהם, פרץ ענן למסוך ואש להעיר לילה. שואל ויבית, זה לא רואה לכם שמיים יצביעים, וסרסו ואיזו גומיים הלכו בעצירי תנהור. ותוכר וסבר קודשי יצח בו מבדוי, יתיע מרס עשרי נרן עץ מחנאו, וייתן להם החצת גאים, שמה שם ואומר משהו, לעבור את שמר חוקו בבית צריך ויסוף, אם צריך ויוכל ללויוף. על נער יש בבל, שם ישמנו גם בוחנו בצרפנו יפציין, על ערבים יצחו ולנתנו ארצנו,
שום שאיננו שווינו דברי שיר וצריד עלינו שמחו שירו לנו משיר ציין איך נשיר את שירה דינוי על אדמת ניחור אם יש כוחי חיגור שלו תשכח עם מיני תתבק לשני לחיקים לא יצקריכים לא יעלה יצירו שלו על רוי צים חוצי זכוי רעת עינוי למנה אדם יצמר שלו אם אמרים אור אור דפת פה מה זה בובל עד שדודו אשרי שיש עליהם מאוכס גמולך שקומעת לנו אשרי שיש עליהם פייץ לצרור ללך אל הסולה הללויה, הללו אל מקודשוי, הללו ברקי העוזי, הללו בגבוי סוף, הללו בגבוי גודלוי, הללו בצק השחור, הללו בנבל ובנר, הללו בצל מחויל, הללו במיני מעוגוב, הללו בצלצלי שומע, הללו בצלצלי צרוח, כל הנשמות הלליה, הללויה. מיתן מיתן, ישועת צרוח ושובת דיני שיבות סמאי, וגיל יעקב יצמח ישראל, ושירת צדיקים מהדיני מעוזם ואינסטרו, ויעזור עם הדיני ופלטים, ופלטים נרשויים שאין כיפה צבאי, לבין ישראל אילם, כיל הצבילות, סיבת כל הצבאית, אנד לילה, לילה מנכול, ולאיץ לילה מנוח, ולאיץ מהחשובה צבילת סבב כלו, ולחות דומיית אילו, מוכרים ממן על כל כל חוצי לו, יצחו את בורש, יצחו בקש, שתחתו אחת או דרך כובשו מיתחו, דרך כל העולמי, עד אין של שירות שלי, במקום שאני עומד, כפי אשר נגנה לך לדעת הרמי, מדעת הנציב הזה, תאולי הרחו לחזרנו בתשובה של אמון לבנך באמת, כפי רצונך באמת, כפי רצון מבחר ברורים, בלי מחשב ולחשוב במחשבתי, שום מחשב וצפות ושום מחשבו ובלבול, שום נגד רצונךו, רק לדבק במחשבוית, זכוית, זכוית וקדושוית, ואבוית וצחו באמת ובעסוקו צחו ובעסוקו צחו. עד ליבי לעיד וצחו וצייני לב, תראו לו לבחו באמת, ונמצלו יצאים תוציני לאור גדול, איש קל מהר, תשורת על מיני כרפיים נועל בעבורים, כל ימי יוציא אחני עורמו. ועץ כל אחד יש נורא יוימים שעבור בחושך נחזור לנו מלכבש וציהיה יצא יוצא מן העולם כבי יצא בעולה וחי ועץ כל החזויץ בני המדינוי לבקר בחולוי ולא יאמר כבוי דמיין נצח סלו בוי זה התיקון הכללי לטובת נשמת רבי יהודה יחזקאל בן אסתר ושמואל מקווה היינו עכשיו נשים צדקה לטובת נשמתו יהודה יחזקאל בן שמואל ואסתר 11 חודש דקה לטובת נשמת רבי יהודה יחזקאל בן אסתר ושמואל, פה באומן.